תודה. לבנות להקת המחול, מהמחלקה למחול בקונסרבטוריון העירוני. נמשיך ליצירה המרכזית שלנו הערב. הכנו מוזיקה של מערבונים. זו למה? כי זה מצלצל הכי טוב בתזמורת הנשיפה. המוזיקה היא של הניו מוריקוני, מי שמכיר, תזהו עוד מתוך המערבוני ספגטי. פעם היו היה במערב, הבעלה לזהב, וכמובן הטוב הרע והמכוער וכולי. אתם תזהו את המוזיקה, אני חושב, פה מי שראה מערבונים בתקופה הזאת, יחמין טיסטווד וכולי, יזהה את המוזיקה. אנחנו מאוד אוהבים את זה, כי זה באמת נכתב בצורה מצוינת למצדור של תזמורת לנשיפה. Moments for Morricone.